המעשה הזה הוא מעשה שסיפרה לי אותו אשתי, ואני נורא התרגשתי ממנו כיוון שהוא עמוק מאוד, ויש שם ניגון בתוך המעשה הזה, וכשהיא סיפרה לי אותו אני פשוט ירדתי בבת אחת הניגון, והשארנו אותו בתחילת השיעור כי הספקתי לשכוח אותו, ועכשיו אני נראה לי שאני זוכר אותו, זה מאוד מרגש. פלא גדול. אז ככה, שומעים בסדר, נכון? מה? זהו, האמת אני נמחתי קצת אצלכם, זה קצת לא נעים לי, האמת, בחילה. אז אולי איך אני אעשה את זה? אני אגביר קצת, ככה, ככה זה בסדר? אה, תודה, השם ישמור אתכם. אז מסופר, מעשה נפלא מאוד, ממש של הנקודה העמוקה. היה איזה רבי מאוד מאוד מיוחד, קראו לו הרבי המגיד מקוז'ניץ. המגיד מקוז'ניץ היה, הוא נולד אחרי שהבעל שם טוב הקדוש נפטר, והוא נקרא על שמו רבי ישראל מקוז'ניץ. היה לו עניין, הוא היה מאוד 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 מיוחד. יום אחד הוא יושב לו, והוא חוקר בעומק הבריאה, בעומק עצמו, בעומק הלב. ופתאום הוא שומע איזו יללה עמוקה של כאב אינסופי. הגדול הזה של בכי, והוא מבין שנגלית אליו איזה רוח של מישהו. מסתכל לידו והוא שומע את הקול של הרוח, הוא אומר לו, יש פה מישהו? את הרוח המעלל הזה אומר, כן, אני כואב מאוד, בגלל זה באתי אליך רבי. אתה נגעת באיזה נקודה עכשיו שהייתי חייב לבוא אליך, לבקש ממך תיקון. הרוח שלי נודדת כל כך הרבה שנים, ואין לי כוח לזה יותר. אז המגיד מקוז'ניץ, הוא שמע את היללה הזאת שמגיעה מעומק. הוא אומר לו, לפני כמה זמן נפטרת? הוא אומר לו, לפני המון שנים. כשאתה עוד היית צעיר, הוא אומר, ומה היית עוסק? הסתכל עליו האיש והיה, ואמר לו, אני הייתי מוזיקאי. פלא גדול. הייתי מנגן. אומר לו, בוא שב, קודם כל תשב. אני לא יכול ככה להתקן אנשים שרוחות שהן עומדות. שב. נה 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 נה. אומר לו, ומה היית מנגן כשהיית, באיזה כלי היית מנגן? אומר לו, אני הכלי שלי היה מצלתיים. אבל שמע רבי, אני חייב תיקון, אני בייסורים גדולים. אומר לו, כן, אני מבין, אבל רגע, אני חייב להבין את העניין הזה. מצלתיים היית מנגן? אומר לו, כן, אני יותר הייתי בעניין של קצב. ועם מצלתיים אתה יכול להוביל לניגונים? אומר לו, בטח, אני הובלתי ניגונים. הרבה זמן. אומר לו, ואיך הגעת לכאב שאתה נמצא בו? אתה נמצא בכאב כל כך עמוק. הוא אמר לו, שמע, אני הלכתי הרבה שנים, הסתובבתי עם נגנים, נגנים נודדים ועם צוענים, והיינו מנגנים. והלכנו למקומות של עיבוד כדרך המנגנים הנודדים, עיבוד של כאב, עיבוד של תהייה, עיבוד שכבר לא ידענו מי נגד מי ולמה.
שמה פגעתי בעצמי. ומאז אני כאוב ושבור, ואין לי מנוח. הוא אומר, אתה אהבת לנגן? אומר, מאוד. אבל איך זה קשור לגאולה שלי, רבי? זה רק גלות הביא לי. אומר לו, אין מצב שניגון הביא עליך רק גלות, נשמה שלי. אומר לו, יש לי שאלה עוד אחת, בחילה שאני חופר לך. איך הגעת אליי? אומר לו, שמע, אני אגיד לך איך הגעתי אליך. אולי אתה לא זוכר, אבל... כשאתה היית צעיר, אתה התחתנת, ואני הייתי בחתונה שלך, אני ניגנתי. כשניגנתי, מה זה נהניתי לשמח אותך? היית חתן באורות, חבל על הזמן. היית הרבי החתן הכי באורות שראיתי בחיים שלי. וכל פעם עשית לי כן, והבאתי עוד איזה ניגון. ועשית לי כן, וניגנתי שוב פעם איזה ניגון, ואתה פשוט כל כך שמחת, שאמרו לי בשמיים שאתה תקנה התקווה האחרונה שלי. הסתכל עליו לעברו, המגיד מקוז'ניץ. אומר לו, אני זוכר לגמרי, זוכר אותך לחלוטין, כאילו זה היה היום. הוא אומר לו, יש לי רק שאלה אחת בשבילך. כשאני עמדתי לכסות את הפנים של אשתי בינומה, אתה ניגנת שם איזה ניגון מופלא. אתה זוכר את הניגון הזה? אומר לו, ודאי, כאילו זה היה היום. הוא אומר, אתה זוכר שאחרי זה ניגנת אותו וניגנת אותו וניגנת אותו כי הוא ריגש אותי מאוד? אומר לו, כן. אומר לו, בוא נשאיר אותו ביחד. ישבו ביחד. נה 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 הקדוש מקוז'ניץ והמנגן שנפטר. אחרי שהם סיימו לנגן את הניגון הזה, הסתכל לעברו המגן מקוז'ניץ ואמר לו, שמע, עוד מעט תגיע שבת, מחר תגיע שבת, בשבת הנשמה שלך תשתחרר סוף סוף. הודה לו המנגן. באמת הגיע שבת קודש. והמגיד מקוז'ניץ אמר, הפעם אני רוצה לעלות לתיבה. עלה לתיבה, ושר את הניגון שהוא שמע מהרוח. נה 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 נה
כשהמגיד הקדוש מקוז' נציגה לבואי קלה, בואי קלה, הרוח אמרה לו תודה, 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 תודה. משתחררה סוף סוף, שחררה את עצמה מהאשמה, מהאיסורים, מהנדודים, הלא נעימים שעברו עליה. הניגון הזה שצלו למגיד מקוז' לצוקים מהרוח, אף אחד לא הכיר כשהוא שר אותו. ואומרים שאלה שהיו נוכחים שם בזמן התפילה לא ידעו לחזור ולשנן את אותו ניגון כי נשכח מהם. שאני לא יודע אם הניגון הזה שיצא לנו הוא ניגון שבעצם היה הניגון הזה שהסכים להתפרסם בחזרה, או שזה סתם ניגון שלא קשור, איך תדע? מה אכפת לנו? נקרא לו הניגון מקוז'ניץ, אני חושב שלא יצא מזה איזה דבר שקר. איי, איי.